הפתרונות הקיימים לשיקום על גבי שתלים דנטליים מתחלקים לשלוש קבוצות. כתר בודד על שתל בודד כששן אחד חסרה, קשרים דנטליים שיכולים להשלים לסת שלמה, ואז גשר חרסינה שבעצם יבנה את כל המשנן בלסת האחת, והפתרון השלישי, תותבות נתמכות שתלים. תותבת של סבתא שכולנו מכירים, לארבע שתלים, עם איזה שהם מחברים שדומים לטיק-טקים של הבגדים, מתחברת, יושבת יציב. היתרון של כתר בודד על שתל הוא בכך שאין צורך להשחיז שיניים סמוכות כדי להשלים ולעשות גשר. היתרון הגדול של שחזור על גבי שתלים, התחושה היא שיניים שלך. היתרון של תותבת על שתלים, שהיא תותבת יציבה. שיקום הרבה יותר זול, תותבת יפה, אסתטית, שתנת אפשרות ללוס ביעילות ולחייך בפה מלא.